איך זה שבירושלים יש בית ספר דו-לשוני וליפה, תל אביב, אין? בנג'יב אישי שדיד אישי אלי ענג'ד יחוט אלוגתן יחקפתן יחוט אחמד ומושף נפס אלמיזן הנוער הוא הסיכוי הנצחי לאושר של האנושות בתוך המציאות הזו, בית הספר הדו-לשוני הוא אי של שפיות אליו באים להתרשם איך ללמוד ולעבוד ביחד אפשר ללמוד אחד עם השני בלי לבטל את הייחודיות אחד של השני